פרשת קורח, אחד הפרשיות המרתקות בתורה, אחד הפרשיות המרכזיות בפרשת במדבר. מתחילה הפרשה, ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי ודתן ואבירם בן אליאב ועוד מפנת בן ראובן, ויקומו לפני משה והאנשים בני ישראל 50 ו-200 נשיאי עדה קריאי מועדן שש שם, ויקהלו על משה ועל אהרון ואמרו עליהם רב לכם כי כל העדה כולם קדושים ומתוכם אדוני, מדוע תתנסו על קהל אדוני? וישמע משה ויפול על פניו. פלא עצום, אומר המדרש, מה ראה קורח לשטות זו? למה קורח בא ויצא על משה רבנו, לקח איתו 250 ראשי סנהדראות, את כל שבט ראובן ו-250 איש, אנשי מועד, אנשי שם, באו על משה רבנו? מה אתם תפסתם, איך אומרים, תפסתם מעמד? מדוע תתנסו על קהל השם? כולם קדושים. אומר המדרש, מה היה שם בדיוק? למה הוא יצא בדיוק על משה ועל אהרון דווקא עכשיו? מה נזכרת פתאום עכשיו? מה, אתה לא יודע שמשה רבנו הוא המנהיג? עכשיו קרא לכם את הים, פתח לכם את כל הניסים הגלויים, נתן לכם את התורה. מה עכשיו נפלת עליו? מה קרה עכשיו שפתאום קורח? נתקנה נשיאותו של אליצפן בן עוזיאל. מי היה אליצפן בן עוזיאל? עוזיאל זה היה הבן הרביעי, הבן של עמרם, כן? לעמרם היו ארבע, ללוי היה ארבע בנים. עמרם, יצהר, עוזיאל וחברון, חברון ועוזיאל. עמרם, שתי הבנים שלו לקחו אחד מלך ואחד כהונה. משה רבנו הוא מלך ואהרון הוא כהונה, נכון? יש לך את חברון ויצהר ועוזיאל. מי הבן של יצהר? ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, נכון? אז הוא צריך להיות הסקנד ג'וב. מי צריך לקבל? אני זה. מאיך הגעת לי לצפן מול עוזיאל? לצפן הוא הבן של עוזיאל, הבן של הבן האחרון. מה, איך פתאום הוא קיבל משרה? לא יכל לראות את זה. יצא לו הקינה מהעיניים. התחיל אמר, אני חולק ומבטל את כולם, לקחת את כל שבט בני ראובן. למה בני ראובן באו איתו? למה? כי הם היו הבכורים. הבכורים, הקדוש ברוך הוא לקח את הבכורים, הם היו צריכים להיות הכהנים גדולים. לקח אותם והעביר את זה לשבט לוי. למה? בגלל חטא העגל. תחת כל בכור בבני ישראל, לקח אתכם בני לוי. אז זה לקח את הלוויים תחת הבכורים. הם לקח אותם, לקח מהם את כל המשרות, הביאו אותם לשבט בני לוי. אז בא לצפן, זה לא באו שבט בני ראובן, וקורח ועדתו, זה קורח ועדתו, התחילו לחלוק על משה רבנו, התחילו להצחק. איזה סיפור קורח תפר להם? אמרו, תראו, עכשיו עם האישה האלמנה, אתם זוכרים את הסיפור, מה שמובא במדרש? אמרו, תראו, מה זה? משה רבנו לוקח את הכל, אהרון לוקח את הכל. הייתה איזו אלמנה במדבר, שהיא לא היה לה מה לאכול. היא אמרה, מה זה? אני לא יכולה כלום, כל מה שאני עושה, אני צריכה לתת לכהנים. אמרה, מה אני אעשה? יש לי עכשיו שדה, לקט שכחה ופאה לכהן. אמרה, טוב, אני מכור את השדה. מכרה את השדה, קנתה בזה בהמות. קנתה בהמות, אני צריכה לתת את הגיזה לכהן. שחטה את הבהמות, אני צריכה לתת זרוע לחיים וקבע לכהן. אמרה, מה זה? לקח לה את כל הדברים, לא נשאר לה כלום. כל הזמן הכהנים לוקחים את הכל, נכון? אמר, אני עכשיו מבטל את כולם. בא, התחיל לצחוק על משה רבנו. מה הוא צוחק עליו? התחילו לשאול אותו כל מיני שאלות. בית שכולו ספרים, האם חייב במזוזה? מזוזה יש בה שתי פרשיות, והיה שמע והיה עם שמוע, נכון? היא פותרת את כל הבית. אז בית שיש בו מלא ספרים, יש פה עכשיו מלא ספרי תורה, מלא ספרים שיש בהם את כל השמות, את כל הפרשיות, ברור שזה פותר את הבית במזוזה. בשביל מה צריך מזוזה בחוץ? שאל אותו, האם חייב במזוזה? משה רבנו אומר לו, כן. אמר לו, אתה רואה את זה? סתם אתה צוחק עליו. אמר לו על ציצית, בדיוק בסוף הפרשה שעברה, נכון? ועשו להם על כנף פתיל תכלת, 7 חוטים של לבן ואחד פתיל תכלת מסובב עליהם. למה צריך פתיל תכלת? אז הגמרא אומרת שפתיל תכלת מזכיר לך את השמיים, והשמיים מזכירים את הקדוש ברוך הוא, נכון? אמרנו שמה צריך את הפתיל תכלת? טלית שכולה תכלת. האם פטורה מציצית? טלית שיש את הטלית ויש את הציציות. האם היא פטורה מציצית? אמר לו משה רבנו, לא, היא חייבת בציצית. אמר לו, אתה רואה? אתה בדית את זה בלבך. לא צריכה להיות, לא צריכה, פטורה מציצית. אמר לו, אתה רואה שאתה בדית את זה מלבך, אז יש עוד כל מיני הלכות שבדית מלבך. חלק על משה רבנו.
למה דווקא קורח נקט את הבית שמלא ספרים? ולמה דווקא את פרשת ציצית הוא נפל עליו? ולמה דווקא עכשיו קורח החליט שהוא יוצא על משה רבנו? מה משה רבנו עושה? מיד אומר לקדוש ברוך הוא, אם בריאה יברא השם, ואם לא, הוא פצתה אדמה את פיה. משה רבנו בא, נופל על פניו, אומרת הגמרא, מלמד שחשדו מאשת איש, כל המחלוקת, לא ידע משה רבנו מה לעשות. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, תקשיבו מה זה, פלא עצום. ויאמר משה, בזאת תדעון כי אדוני שלחנו לעשות את כל המעשים האלה, כי לא מליבי. אם כמות כל האדם ימותון אלה, ופקודת כל האדם יפקד עליהם, לא אדוני שלחני. אם הם ימותו כמו בן אדם רגיל, זאת אומרת שאני לא, אני לא המנהיג שלכם. אבל אם בריאה עברה השם ופצתה אדמה את פיה ובלעה אותם את כל אשר להם וירדו חיים שעולה, וידעתם כי ינצו אנשים את, השם, את אדוני. ואי כחלותו לדבר ותפתח האדמה את פיה. פלא עצום. שרבנו יוצאים עליו, קורח ועדתו, הוא ענב אחי על, פה, על פני האדמה, שהתורה העידה עליו ופרשת בעלותך, פתאום מה הוא אומר? במקום למחות על כבודו, במקום איך אומרים להוריד את הרוב, סדר, יאללה, אתם אומרים מה? לא, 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 הם לא ימותו מיתה רגילה. פתח האדמה את פיה, והם עכשיו ימותו בכל אשר להם חיים שעולה. למה? למה דווקא משה רבנו בחר את המיתה הזאת שהם ימותו מתחת לאדמה? יש לכם לכבוד שלו, לכבוד של התורה. יפה, אבל עדיין. עדיין, מה, אתה ככה, זה, האדם יוצאים עכשיו לזה רב, אז פתאום הוא יגיד, שמע, שימותו כולם? זה סופר על רבי מאיר, הגמרא מספרת על רבי מאיר שהיו מצערים אותו הרבה. כל מיני בריונים יוצאים עליו, פצ'קווילים, מבזים אותו, יורדים עליו. הוא התפעל להם שימותו, באה הבת שלו, אמרה לו, כתוב איתם חטאים מן הארץ. לא כתוב איתם חוטאים. תתפלל אליהם שיחזרו בתשובה שאיתם החטאים שלהם. אל תתפלל אליהם שהם ימותו. למה? כי כל בן אדם יש לו ניצוץ של, של צדיק. גם בקורח מלמד האריזל, כתוב קורח, זה ראשי תיבות, צדיק כתמר יפרח. סופי תיבות. קורח, צדיק כתמר יפרח. צדיק זה קוף בסוף. כתמר, רש, יפרח, חטא בסוף. שצדיק כתמר יפרח שלעתיד לבוא, הוא בסוף הוא יגיע לתיקון שלו. אבל מה היה עם קורח ומשה רבנו? למה דווקא יצא משה רבנו ולמה דווקא עכשיו? ומי זה האנשים שינפלו על משה רבנו ביחד עם קורח? אז באמת, יש איזו עריכות גדולה במפרשים להסביר את כל מה שהלך פה, ואני אתחיל עם משהו שהאריזל כותב. האריזל כותב, שזה באמת הבעל מגלה עמוקות, שמי שרוצה להבין בכלל את כל הפרשיות, מה שקורה פה, גם פרשת המרגלים, גם פרשת קורח, גם פרשת בלק, זה אי אפשר להבין את זה, בלי להבין מה קרה מאחורי הקלעים. הבעל מגלה עמוקות מגלה לנו what happened behind the scene, כן? מה גרם לכך? בדיוק, לא, מה הנפשות, מה מבעבע מתחת לקרקע? לא סתם פתאום הוא נופל עליו, לא סתם פתאום הוא פותח את האדמה, מה קרה? כן, בוא נתחיל עם זה ואז נראה מה בדיוק קרה עם קורח. אומר הבעל מגלה עמוקות, קורח מתחיל מבריאת העולם, במלחמה של קין והבל. קין והבל נלחמו על מה? על מה הם רבו? על התאומה שנולדה ביחד עם הבל. אמר קין, אני האח הבכור, אני צריך להתחתן איתה. אמר לו, הבל, מה פתאום? אבל היא באה איתי. קם עליו, הרג אותו. הנה דמי האחיך צועקים אליי מן האדמה. אתה שומע אותם? אמר לו, איה הבל אחיך. אמר לו, השומר אחי אנוכי. כן? מה זה השומר אחי אנוכי? מה, אני יודע איפה אח שלי? אמר לו, אתה לא שומע את אח שלך צועק מן האדמה? אומר האריזל, שער הגלגולים, הבל התגלגל שלוש גלגולים. כל בן אדם התגלגל בעולם הזה שלוש גלגולים. אחד לנפש, אחד לרוח, אחד לנשמה. משה זה גימת, זה ראשי תיבות של שלוש גלגולים של הבל. שהתגלגל, הבל. מי התגלגל הבל? הבל התגלגל במשה רבנו, זה ההי, כן? במי עוד התגלגל הבל? זוכר? ומי התגלגל הבל? אומר האריזל, קין התגלגל שלוש גלגולים, ראשי תיבות קורח. התגלגל בקורח, הנפש של קין התגלגלה בקורח, הנשמה של קין התגלגלה ביתרו, חותן משה, כן? זה קופי ונון. כן? והתגלגלה עוד
נון. שנייה, אני אזכר עוד שנייה. אז אומר האריזל ככה. בא קין. באיש מצרי, סליחה, באיש מצרי שהוא קבר אותו, באיש מצרי שהוא קבר אותו, זה קין התגלגל בו, איש מצרי זה מם. אבל אמרת שזה... איש מצרי, איש מצרי... קין, על ארגני, אתה אומר, שנייה. על ארגני, אתה אומר, כאשר הרגעת את המצרי. לכן משה רבנו היה הבל, קבר את המצרי בחול, טמן אותו בחול. גמר איתו את הסיפור על תיקון אחד, היה חייב לקבור אותו בחזרה. אתה קברת, כי דם האדם יישפך באדם. האדם הוא, שבסוף הקדוש ברוך הוא מגלגל את זה, אתה רואה פתאום מישהו קם עליו לרצוח, פתאום נכנס בו בתאונה, זה לא סתם. היי, בטעות, אומרים שהוא ברח לו, לא יודע מה, או בטעות נפלט לו כדור. אין דבר כזה נפלט כדור. אין דבר כזה פתאום קורה תאונה, אין כזה פתאום נפל עליו כדורסל, היה איזה אצטדיון שנפל. אין דבר כזה סתם קורה. בגלל מישהו, הקדוש ברוך הוא מגלגל את שתיהם, שיבואו לאותו הסיטואציה, או האדם חס ושלום הרג ואף אחד לא יודע מזה, בסוף מגלגלים אותו לאותו עולם, בסוף יהרגו אותו, חס ושלום או קרם עשו לאחד מבניו או משהו כזה. אז הבל זה משה רבנו, חזר לעולם הזה, הוא סיים איתו את התיקון, ושקבר את המצרי. אחרי זה בא קין. שחזר מהגלגול של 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 האיש המצרי הזה התגלגל בקורח. קורח היה קין בכבודו בעצמו, שהוא היה חייב להילחם עם משה רבנו. כן? משה רבנו היה הבל וקין זה היה התגלגל בקורח. כמו שיבוא לתקן הוא בא להילחם? הוא בא להילחם איתו עוד הפעם. בא משה רבנו, אמר לקדוש ברוך הוא, אם כמות האדם ימותו לאלה, לא שלך אני השם. אני חייב לקבור את הסיפור עם הבן אדם הזה. אני כבר זוכר אותו מגלגול קודם, אם בריאה יברא השם, חייב להיפתח פה הקרקע, כדי שאני חסל אותו, כמו שהוא חיסל אותי בגלגול הקודם. חייב לפתוח את הקרקע. הכל פה מחושבן. זה הסיפור היחיד שאני חייב לתקן, לגמור אותו פעם אחת ולתמיד, גם ברוח, גם בנשמה וגם בנפש שלו. חייב לי, בשלוש גלגולים, משה רבנו היה חייב לגמור אותו. היה עוד מקום? נו, למה לא? אין קליטה. נו, כן, אין קליטה בווי-פיי. תיגע בבלורית. טוב, לא, זה יבוא לי. בכל אופן, אומר המגלה עמוקות, קורח, לכן הוא כותב, קורח, מה הגימטריה של משה רבנו? 345, נכון? מה הגימטריה של הבל? ב' למד, 37, נכון? מה הגימטריה של קין? 160. לא. מה הגימטריה של קורח, סליחה? מה הגימטריה של קורח? קוף, רייש. 308 פלוס 37 זה 345 גימטריה משה רבנו. בדיוק כך הוא כותב. שהבל וקורח ביחד. כן? זה משה רבנו. בדיוק. זה הגימטריה של משה רבנו. אז משה רבנו היה חייב לטפל בו. כן? היה חייב קודם כל שאם יברא פריה השם, חייב לגמור אותו. אבל מה הסיפור של קורח? למה יצא לו עכשיו השד מהשק? אנשים חושבים, ככה משמע מהתורה, שמי היה האויב של משה רבנו שיצא עליו? זה קורח. אבל מי באמת האויב שלו האמיתי? מי? ויקהלו על משה ועל אהרון. מי כתוב ביח ויקח קורח בן יצהר בן קהת ולוי ודתן ואבירם בן אליאב ואון בן פלט בן אהובן. דתן ואבירם האלה, כל הזמן הפסוק חוזר עליהם. מה הם רוצים ממשה רבנו? מה נסגר איתם? כל הזמן. מאיפה כבר התחילו? משה רבנו טמן את המצרי בחול וילשינו עליו, נכון? ויבואו האנשים ויספרו לפרעה. האנשים, אומר רש"י, כל מקום שכתוב האנשים, דתן ואבירם. הם הלכו וסיפרו לשון הרע לפרעה. מיד ברח משה רבנו 40 שנה, ברח למדיין. היה 40 שנה מלך כוש, אחרי זה ברח למדיין, שם התחתן עם ציפורה, אחרי 60 שנה הוא חוזר, בגיל 80 משה רבנו חוזר, אתה מבין? 60 שנה הם רודפים אחריו 60 שנה. עוד הפעם, איפה הם פגשו אותו אחרי שיצאו ממצרים?
יצאו, ראו את כל הניסים, ראו שהוא זה שפותח את הים, הוא זה שעושה את כל המצרים במצרים, ראו את כל הכל, יורד להם מן, ויותירו האנשים מן, נכון? ויבאש וירום תולעים, מה זה ויותירו האנשים? דתן ואבירם. עזוב אתכם, זה, מה אשר רבנו אומר לכם, רק היום, שממחר זה אי אפשר לזה, אספו, אספו, אספו מלא חמרים, למחרת, ויבאש. והיום תולעים והמש, מה זה ויקום האנשים? הם חייבים תמיד להיכנס משה רבנו. אנחנו נראה לו שהוא לא צדק, אנחנו נראה לו שהוא לא, שהוא כלום. למה? למה דתן ואבירם? למה אבל? למה? מה יש בדתן ואבירם שיצאו על משה רבנו? הוא כינו שהוא הכי קרוב להשם. כן, אבל למה? למה דווקא דתן ואבירם? הם אלו שיוצאים, הם יוצאים נגד משה רבנו. אולי שהם התגלגלו. משה רבנו בפעם הזאת בפרשה, תראה מה זה, משה רבנו עם כל הכבוד, עם כל הענווה שלו, עם כל הגדלות שלו, תראה איזה ענו. ויקרא, ויקהלו על משה ועל אהרון, ואמרו עליהם, רב לכם, כל העדה כולם קדושים, וישמע משה ויפול על פניו, וידבר אל קורח, קחו לכם מחתות, ואז הקדוש ברוך הוא בבוקר וידע השם את הקרוב אליו, נכון? ויאמר משה אל קורח, שמעונה בני לוי המעט מכם, וכולי, לכן אתה, מה הוא, וישלח משה לקרוא לדתן ולאבירם. מישהו יצא על הרב, קום שהוא יבוא לבקש סליחה מהרב, הרב צריך לבוא אליו ובקש ממנו סליחה לקרוא לו. ואמרו, לא נעלה, לא רוצים, קפוץ לי. המעט כי איליתנו מארץ זבת חלב ודבש לעמיתנו במדבר, כי תסתרע עלינו גם יסתרע. וואלה, אתם רצופים שניכם. אתם לא מתביישים לצאת מול משה רבנו? כפיות טובה. מה זה כפיות טובה? אומר רש"י, מכאן שאין מחזיקים במחלוקת, אסור להחזיק, אסור שיש לך אש קטנה, מישהו רב איתך, פגעת במישהו, מישהו פגע בך, סגור את העניין מיד, אל תיתן לזה לזה, למה? הלשון הרע והמחלוקת, כמו אש, תדע לך, זה פוגע בפרנסה, מחלוקת אחת פוגעת בפרנסה של אדם, אדם לא יודע, אדם יכול להקפיד על מישהו או לפגוע במישהו, שנים הוא יכול לסבול. שנים מקפידה של מישהו, שנים יכול להיות עיכוב בשידוכים, עיכוב בילדים, עיכוב בפרנסה, אדם לא מבין למה יש לו עיכובים בחיים. למה בגלל פעם אחת שפגעת במישהו, ציירת מישהו, בא לרב חיים קניבסקי, בחור, בן 36, אמר לו, הרב, אני לא מבין, נפגשתי עם למעלה מ-100 בחורות, אין, לא מוצא, לא מוצא שידוך. אמר לו, תזכר אם פעם פגשת בחורה ופגעת בה. נזכר, הוא חזר עליו אחרי שבוע, אמר לי, כן, אני אמרתי לי איזה בחורה אחת שאני לא רוצה בגלל שהיא שמנה או בגלל שזה לא יודע, אמרתי עליה משהו וזה, ופגעתי בה, אמר לו, תדע לך שהקפידה שלה, לך תבקש ממנה סליחה, אמר לי, חפה נמצא אותה, חיפש בסוף, מצא אותה, ביקש ממנה סליחה. תוך חודשיים הוא התארס. אלפי סיפורים כאלה, מה זה קפידה של בן... כמה אנשים אנחנו פגענו בחיים? כמה אנשים אמרנו וזה מילה לא במקום? כמה אנשים קילנו? כמה אנשים איחלנו להם מוות, חס ושלום, תאונות, דברים? השם ישמור, אנחנו לפעמים פותחים, יאללה, שילך כמישהו... אנחנו לא שולטים משום דבר, אנחנו לא החיים, חס ושלום, לא אחל לאף אחד. למה? יכול לחזור אלינו מי שמקלל אחרים, את אשר טהור, you are. איך יודעים שהוא ידבר אנגלית, בלק? You are. את אשר טהור, you are. נכון? You are. בדיוק, זה הכל, הם דיברו ספרדית, אמור להם, אמור, זה הכל שפה של, כן, היה להם גם את השפה הזאת. בכל אופן, אז דתן ואבירם, אומר האריזל, כל בן אדם כנגד הקדושה, כנגד הקדושה, תעלה את זה טיפה, אתה עקוב, תיישר וכן, לא, כאילו, טיפה שמאלה. כל בן אדם, יש לו אדם שמפריע לו בחיים שחייב לצאת נגדו. לא, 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 לא. פשוט תוריד את הידית טיפה. כל בן אדם. כן. כל בן אדם, עכשיו זה עוד יותר עקום לצד הזה. יופי. כל בן אדם שעולה בקדושה, חייב שיהיה לו מישהו שייצא נגדו. בתומה, חייב. אומר האריזל, כנגד משה ואהרון, שהיו העמודי התווך של העולם, שהם היו המנהיגים של עם ישראל, חייב כנגדם שיהיה להם שתיים שיצאו נגדם. לכן משה רבנו משולים לבדי ערבה, שתי בדי ערבה שחובטים בהם כנגד רשעי ישראל,
שכנגד קדושה, אם יש לך שתיים קדושים פה, חייב שיצא נגדם שתיים רשעים. שכל הזמן יופילו אותם למטה. כל רב, תשימו לב, כל רב בהיסטוריה שהצליח, מהרמב״ם הגדול, שהר"ן, גדול הראשונים, יצא נגד הרמב״ם, שרף לו את הספרים שלו. תבינו, רבנו עונה, הגאון מווילנה כמה יצאו עליו, הרמח"ל הקדוש, רבי יונתן אייבשיץ, תנאים והמוראים, רבי עקיבא כמה יצאו עליו, רבי מאיר בעל הנס כמה נרדף, ממקום למקום, הראש, גדולי הפוסקים, הבית יוסף, כל גאוני עולם רדפו אחריהם עד מוות. תראה, מרן העובדיה, זכרונו צדיק לברכה, כמה רדפו, איזה ספר יש, איזה סיפורים, מה זה, כל שני וחמישי, כמה יצאו, מי אתה, איך אתה חולק על מה בן אישך, איך אתה זה. החידה הקדוש הסתובב ל-144 מדינות, כתב ספר המסעות, קראתם את זה פעם, ספר המסעות. מה הוא לא עבר? אנחנו מסתכלים על רבנים, מסכן, זה יצא לה ביוטיוב, זה מצא לה. כל רב שמצליח, חייב שיצא מישהו נגדו. אם לא, סימן שאתה לא עובד בקדושה. חייב שמישהו יפריע לך על דיילי בייסיק ויוריד אותך. למה? כדי שתגיע לשפלות. כדי שתגיע להכרה שאתה כלום בלעדי בורא עולם. בלעדי בורא עולם, כי כל פעם שאדם מגיע לשליטה מסוימת, להנהגה, הנה אני זה, מתנפח לו הראש, פתאום עולה למעלה, הנה אני מחנך, אני זה, אני נותן שיעורים, אני מצליח, אני עושה ביזנס, אני מחנך את הילדים שלי, לא? יראו לך שאתה כלום, יראו לך שהבן שלך דווקא יצא, שאתה חושב שאתה אחרי מחנך, יצא לך בן שלי, יוצא את הקרניים. אתה רואה? זה מראה לך שפלות. צריך להגיע לשפלות, אתה רואה? האדם חושב מוסר שיעור, לא, זה הכל בידי בורא עולם. אתה לא מוסר שיעור, אתה לא קם בבוקר לשחרית, אתה לא מארגן מניין, אתה לא עושה שום אירוע, אתה לא עובד, אתה לא מפרנס, כלום! גם השלום בית שלך זה לא השלום בית שלך. זה שאתה נחמד, אתה לא נחמד. כלום, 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 אנחנו אפס אפסים בלעדי בורא עולם. ואם אדם חושב טיפה אחת עולה, הוא חושב, תשמע, אני כבר, אחד אמר לי, אני כבר 30 שנה קם בנץ, אחי, אני אחד אמר לי השבוע. תשמע, 5 בבוקר, אני לא משחק שחקים. תבין, במקום לדעת שהקדוש ברוך הוא מאיר אותו ונותן לו את הכוח, מה, אני קם? מי אתה שאתה קם? אתה בשנייה אחת, השם מראה לך שאתה לא יכול אפילו לקום. נכון? אז מה הקדוש ברוך הוא מראה לנו? כל פעם שאנחנו מתגאים, מפיל אותנו למטה. כל פעם משפיל אותנו, משפיל גאים עדי הארץ. כל הזמן מראה לך שאתה כל הזמן צריך להזכיר, וזה מה שדיברנו השבוע על פרשת ציצית, שהציצית היא כלפי מטה, דיברנו מה זה הציצית, היסוד ומלכות, שכל כך מזכיר לך את בורא עולם, זה היסוד של תחלת. כל הזמן להזכיר לך, פתיל תחלת, שאתה כלום, רק אתה, כל הזמן תיזכר למעלה, שהכל בידי בורא עולם. וכל זמן שעדיין הוא מגיע לשפלות, אז אשתו תזכיר לו את זה. ואשתו תעמלל אותו, ותראה לך שאתה כלום, ולך תשפוט את זה, ולך תשפוט את זה, ואתה זה, ואתה חמור. הוא בעבודה, החברים כולם מכבדים אותו, וזה בא הביתה, לך תשפוך את הפח, זבל. מה הוא עונה לה? איך היא תדליקי נרות, נשמה. אתה יכול לחזור משיעור, לחזור מזה, לחזור מהירות, אתה בא הביתה, איזה, אתה מקבל שפכתלים איזה. אין מה לעשות, תמיד אנחנו צריכים להגיע לידי שפלות. אז בא קורח, אז מי יצא על משה רבנו? לא רק קורח, ודתן ואבירם. למען שובו, השתבח שמו לעד. ברוך השם, אנחנו פה צריכים להגיע עוד יותר לשפלות. קורח ועדתו. זה קורח ועדתו. ברוך השם, כן? אז לכן דתן ואבירם, כל הזמן משה רבנו בא ויצא אל אחיו לראות את אחיו ברשוק, מי אתה בכלל? אתה יוצא לרב החוק? אתה יש לך רחמים על עם ישראל? בום, יצאו עליו. על אורגני אתה אומר, כאשר הרגת את המצרי, בום. אז אמנם הוא סיים איתם, אמר שם קדוש, נכון? תמן אותו בחול, אבל עוד הפעם, כל הזמן שמשה רבנו יוצא, משה רבנו עוד פעם חוזר, מוציא את עם ישראל למצרים, עוד פעם נותן להם מן, הוא חושב ש... ומשה רבנו עם כל השפלות שלו, עם כל הזה, תראה עוד הפעם יצאו עליו, עוד פעם קמו את... קמו נגדו. עכשיו עוד יותר קמו נגדו. קורח אומר, חתם סופר, אתם יודעים איך קורח, למה, איך, מה ראה לשטות זו? קורח היה מנושא אהרון, היה לו את האושר הכי גדול בעולם. אומרת הגמרא בסנהדרין ק"י, שקורח מצא את האוצר שטמן יוסף הצדיק במצרים. לקח את כל האושר, את כל הכספים, את כל הקרקעות של המצרים, נכון? קנה אותם מהם כדי שיוכל לתת להם. וטמן את כל האוצר הזה במצרים, קורח מצא את זה. זה מה שאנחנו מאשר כקורח. היה לו 300 פרדות לבנות מלאים רק במפתחות של האוצרות.
תאר לך מה זה שבן אדם שלו 300 ותראו רק של הכספות, אז תאר לך כמה כסף יש לו. אז מה חסר לך, ריבונו של עולם, מה חסר לך? מה חסר לבן אדם? מה ראה לשטות זו? נתקנה בניסיותו של יצפן מול זה לקנאה. אדם כאן לא יכול, לא יכול, אני חייב עוד. אדם יש לו כסף, אדם יש לו כובד, תראו רק אלה שיש להם כסף, אלה שיש להם שליטה, הם עוד יותר, הם חייבים להשתלט על הכל, גם הבית, גם העבודה, גם איזה... מה קרה? תירגע, יש לך כבר כסף, יש לך כבר מעמד, יש לך כבר כבוד, לא, אני חייב גם להשתלט עליו, אני אשתלט עליו, אני אשתלט עליו. חיה, הרי הוא לא יכול, לוקחים ממנו את הכבוד שלו. תראו, אנשים בני 60, אמרנו היום שיש שלושה דברים שהאדם עודף אחריהם בחיים. מגיל 20, מגיל 20 עד גיל 40, עד גיל 30, זה כסף, תאווה של כסף. מגיל 30 עד גיל 40, תאווה של נשים. לפעמים זה גם מגיל 20, ומגיל 40 עד גיל 50, זה תאווה של כבוד. יש פעם מישהו כתב את זה, איך זה באמת מתחלק. כן, יש כאלה שיש לה... אז אחד אמר לי היום שבגיל 70 יש לו תאווה של נשים עדיין. אז כנראה זה התחלף לו, אבל... אבל הכבוד, הכבוד מוציא את האדם מן העולם. תראו, מרגלים, אין, לא יכולים לאבד את המשרה שלנו, מוכנים למות, מוכנים לחלך לארץ ישראל, מוכנים לעשות את הכל. אין, מוציא את האדם מן הכבוד. אומרת הגמרא, הכל הנותן עיניו ומה שאין לו, גם מה שיש לו לוקחים ממנו. אז מה עזר לקורח? אתה התקנית במישהו? מה חסר לך? אתה נוסע... רק מי שצדיק נושא את הארון. ובכל זאת הוא נשא את הארון. הקדוש ברוך הוא השפיע עליך שפע של ברכה, שפע של פרנסה. אתה בכל זאת... לא, אני רוצה עוד כבוד, עוד משרות שיעריכו אותי. עוד, עוד, תראה אנשים בני 70, מרוקאים רבים אחד עם השני, לקח לי, הוא לא העלה אותי, הוא אמר לי... מילה אחת אמר לו, פגע בי. לא בא לבית כנסת יותר. מה אתה, תינוק? מה אתה, ילד קטן בגיל 20? מה אתה, אתה בגיטה ד', אנשים רבים כמו ב... לא יודע מה, הוא אמר לי, הוא פגע בי. אתה אמר רבי, משתו על מה, אני לא יודע, היית תגיד לי, מפרקים משפחה, היית תגיד לי סליחה, היית תגיד לי, מי בכלל, לא מכבד אותי. אתה לא מכבד אותי, היא מכבד... אתה מכבד... אדם על כבוד יכול לאבד את כל העולם שלו. אבל קורח, למה? אומר החתם סופר, למה? בגלל השם שלו. אומר החתם סופר, אתה יודע למה קורח יצא? כי השם שלו גרם לו, ויקח קורח, והתפלג קורח. מלשון קרחות, אומר החתם סופר, נקרא לכם את הלשון של החתם סופר, מה הוא כותב? הוא מצא את ההון שלו, הוא מצא את הבוץ. ההון של יוסף, הוא אמר לך. אומר החתם סופר, מפני שנתנו לו את השם קורח, שנקרא על שם אלופי עשיו, אלוף קורח. מפני שהיה, אתה זוכר את כל האלופים? אז היה, בגלל שקראו לו על שם רשע, לכן נצנצה בו. השם רשעים ירכב, שעם כל מה שהיה לו לא יעריך כלום, והיה חייב להיכנס לפגוע במשה רבנו. לכן אומר החתם סופר, וכן תדע שכל אדם שקוראים לו בשם קשה, או בשם על שם רשע, מנצנצים בו רשעות שכל החיים יסבול בגללה. אדם אומר, תשמע, איך אני אקרא לבן שלי? יש לי חברה שאומרת לי, אני אקנה לה צליל, אקרא לה נטע, אקרא לה פסנתריה, אני לא יודע, אקרא לה כל מיני, איזה שמות יש לאנשים, כל מיני שמות מוזרים של, יאללה, צליל, אקרא לה זה, אקרא לה, זה שם שמעתי לאחרונה, כל מיני שמות. אם אדם לא מבין בשמות, אדם לא יודע כמה זה משפיע לילד, לכל החיים שלו. למה אומרים שצריך... לא כולם יודעים, אבל זה משפיע. אשר שם שמות בארץ, אל תקרא שמות, אלא שמות. אומר החתם סופר, ותדע, שישעיהו הנביא, שכל נבואותיו היו נבואות של שלום ושל הבטחות של תקווה לעם ישראל, וכולם התקיימו, והתקיימו. והנבואות של ירמיהו היה הכל של צער וחורבנות. למה? אומר החתם סופר, מפני שישעיהו לשון ישועה, וירמיהו מלשון מרירות. ככה אומר החתם סופר. ירמיהו, מראה איזה שון? מרירות. אז הוא היה בחורבן, כל החורבן קרה בזמן שלו, כל ה... תראה, ספר ירמיהו קשה מאוד ללמוד אותו. ספר ירמיהו מאוד קשה. מה זה קשה? הכל רק צער. למה? בגלל השם שלו. מה קרה? אבל מהו השם? אין, זה השם של בן אדם. אכן אדם שיש לו שם קשה, צריך מאוד להחליף אותו. אדם צריך לדעת מה זה משפיע עליו לכל החיים. אבל לא רק זה, אומר החתם סופר, שתדע שהשם של בן אדם זבא קורח, אומר החתם סופר. והוא בא למשה רבנו ואומר, אנחנו לא צריכים מנהיג. כולם קדושים, בתוכם השם, תשמע, הרב, אני התחזקתי, אני חוזר בתשובה, אני כבר שומע שיעורים, ואיך אומרים, סופר אותך ברע, אני כבר, מה אני צריך אותך? אני רואה ביוטיוב, תשמע, אני התחזקתי, אני שומר שבת, אני מנהל תפילין. לא צריך, אתם רבנים, כולכם אותו... מה צריך מנהיג?
בית מלא ספרים, אנחנו כבר מחוזקים, אנחנו כבר יודעים ללמוד גמרא, יודעים ללמוד הלכות, יודעים... יכולים לנהל את הבית כנסת גם בלעדיך, לא צריך באמת רב, אתה סתם איזה בובה פה ש... שאיך אומרים איזה, לא באמת, אל תגזים, אתה הרב. לא חייב שיהיה מנהיגים לעם ישראל, כל הרבנים, כל הזה, תראה כאן אנשים שמדברים על גדולי הדור, תראה כזה שאיך פה פוערים את פיהם נגד גדולי הדור, מי הם בכלל, מה צריך אותם, אנחנו כבר זה, אנחנו יכולים לנהל מפלגות לבד, לא צריך נשיא, לא צריך נשיא מועצת, לא צריך רב, רב עיר, לא צריך, תראה יש היום למעלה מ-32 ערים בארץ שאין רב, אין רב. איש אשר בעיניו יעשה, כל אחד זה לוקח לו מפה, למה? כולם קדושים בתוכם השם, אדם שאין לו רב, אין לו צדיק שהוא מחובר אליו, אין לו מישהו שהוא חובר אליו, למה הוא לא יכול, אומר החתם סופר, שתדע שאדם שנולד פרא עיר פרא ייוולד, שלעולם אדם לא יכול להשתנות. כך אומר החתם סופר, שתדע שאיך שבן אדם נולד, אדם, אדם אומר, תשמע השתניתי, אתה רואה בן אדם חזר בתשובה, בואנה תראה איך הוא השתנה, הוא נהיה יותר עדין, נהיה... אבל תדליק אותו פעם אחת, וואלק תדליק אותו פעם אחת, כל כמו בהמה, הוא... תראה אנשים שחזרו בתשובה ברסלבים, וואלק שכולו בזה, רבנו, רבנו, איזה יופי, איזה זר, רק תדליק אותו פעם אחת, הוא יכול לשבור עליך, הוא פתאום יוצא ממנו כל הערסיות שהיו לו 20 שנה, אז מה קרה ב-20 שנה האחרונות שהוא לא הוציא? זה רק ברחמים של הקדוש ברוך הוא, עכשיו מרחם עליו. אבל תדע לך שבן אדם הוא בהמה מהלכת. בלכולולי אדם. אז מה הקדוש ברוך הוא עושה לבן אדם? מזכיר לו לפעמים שהוא בהמה. מציל אותו, מגיע אותו למצבים שהוא מאבד את זה. הוא פתאום יוצא על אשתו כמו, עוד שנייה רוצח אותה. שתדע שאתה יכול לרצוח בן אדם. שתדע שאתה יכול להגיע לכעס ולתאוות הכי אדם. הקדוש ברוך הוא מגיע לבן אדם שמגיע איתו לשפלות הכי גדולה שיראה לו כמה אתה בהמה. יכול לעשות מעשים הכי נוראים, לראות את הדברים הכי נוראים, ולעשות את המעשים הכי נוראים, ולאכול מקומות הכי זה, וללכת למקומות הכי פרוצים, כן? בשם הדת, כן? ולחשוב שהוא עדיין בסדר, למה? איך זה יכול לקרות? אבל לפני שנייה היית בשיעור תורה, לפני שנייה היית בתפילה. איך אתה יכול ללכת למקומות כאלה פרוצים? איך אתה יכול ללכת למקומות כאלה מטונפים? איך אתה יכול להגיע לתאוות כאלו? השם מזכיר לך שאתה באמת בעל תאווה. אתה באמת כעסן, אתה באמת בעל גאווה, אתה באמת כולנו, כולנו. זה שמראה אותנו להגיע לשפילות. אז מה עד עכשיו אני חשבתי את עצמי שאני ירא שמיים מסוים? זה רק בגלל הרחמים של השם. זה רק בגלל סייעתא דשמיא שכל יום שאנחנו צריכים להתפלל לו תביא לנו לידי ניסיון. לכן כל פעם שאדם מגיע לידי גאווה, שמע, אני מגיע לתפילות, אני מגיע לזה, אני מגיע לשוק, אני לא יכול ליפול, אני בסדר. פתאום אשתו מזכירה לו איפה בדיוק יכול ליפול. פתאום אתה מזכיר, השם מזכיר לך איפה אתה בדיוק, איפה אתה מוצא את עצמך. איפה אתה נופל. פתאום אתה נופל בעצבים כאלה של קר שאתה יכול להרוג בן אדם. פתאום מישהו חולה אותך ברחוב, אתה פתאום יוצא לך צרור כאלה של ברכות, שאתה מברך אותו ואת אמא שלו ואת כל אגד וכל המדינה. איך? אבל מה קרה? אתה יראה שם אתה עם כיפה? מה קרה? את כל אגד. את כל אגד. קלה את אגד ואת המדינה, מי שילד אותו. למה? איך זה יכול להיות? כי אתה באמת, כי אתה באמת חתיכת בעל גאווה, אתה באמת בעל כבוד. אתה רודף כבוד, רודף תאוות, רודף נשים, רודף כסף, רודף כולנו. אז מה? אז כשאנחנו בסדר, כשאנחנו חושבים שאנחנו בסדר, זה הכל הרחמים של הקדוש ברוך הוא, אנחנו באמת אפס אפסים. כשאנחנו נדע שהקדוש ברוך הוא מגיע איתנו רק לשפלות. מישהו יוצא עליך, זה לא הוא יוצא עליך, זה הבורא עולם יוצא עליך, כדי שתשפיל את עצמך. כדי שתבין את זה שאתה כלום, שתבין שאתה באמת בעל, אבל כל עד ש... כל... מה אנחנו מתכחשים לזה? מה פתאום? אני, מה פתאום? אני לא, ולא נפלתי. תשמע, לא, אני... לא, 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 אל תתכחש לכלום. אנחנו בעלי תאוות, אנחנו בעלי כעסים, אנחנו בעלי גאווה, אנחנו בעלי כבוד, אנחנו הכל. כל מה שאני... אדם בלי תורה או בהמה מהלכת, תשמעו את זה טוב, שלא נתבלבל. כן? בן אישה, בן גבר, אדם עיר פרא ייוולד. מה ששומר עליך זה רק התורה הקדושה. מה שאדם כל הזמן תורה וכל הזמן... אם אדם לא מחובר לרב, אם אדם מחובר לשיעורי תורה, אם אדם מחובר לצדיק, הוא יכול ליפול לתאוות הכי גדולות בעולם. זה כורח חלק על משה רבנו. זה אמר לו בית מלא ספרים, כולנו נבונים, כולנו חכמים, כולנו יודעים את התורה, מה אתה מחדש לנו? איך מישהו אמר לי הרב? יאללה, מה אתה מחדש כבר? יאללה, אותו דבר, מה, יאללה, אני שם שיעור ביוטיוב, אני שומע דיסק באוטו, יאללה, מה אני צריך לבוא לשיעור? לא, אם אין לך רב שאתה מחובר אליו, שנותן לך על הראש, כן? אם אין לך רב שאתה מאמין בו, אם אין לך רב שמנהיג אותך, שאיך אומרים, מייסר אותך לפה ולפה, אתה יכול ליפול טיק-טק. זה חייב את הפתיל תחלת שקושר את הציציות, כי אחרת אתה נופל לכאלה ציציות,
שאתה לא יודע מה זה, זה נפילות אתה נופל. אתה חייב את המזוזה בפתח שתשמור, אפילו שאתה בית מלא ספרים, אפילו שאתה חושב שאתה כולך מלא, וזורק לי איזה כל מיני וורטים יפים וכל מיני דברים. אתה כולך מלא תאוות וכולך מלא יצרים, חייב שיהיה את המזוזה בפתח, וזה קורח חלק על משה רבנו, לא צריך מנהיג. על זה אמר לו, אם אתה חולק על משה רבנו, תפתח האדמה את פיה, תכניס אותך בפנים, שחייב שיהיה מנהיג שיקשר אותך לבורא עולם. חייב שיהיה מישהו שיקשר אותך, מישהו שייתן לך על האות. לא חייב לבוא לשיעור התורה. אני אומר לה, בן אדם, אומר לי, אני שומע בלייב, אני שומע ביוטיוב, אני שומע בזה, זה לא עושה. אתה שומע וממשיך הלאה, אתה יכול לשמוע ותוך כדי לראות את הסרט הזה, ואת הסרט הזה גם כן על אותו מסך, על אותם שטויות. אתה יכול לעשות את אותם דברים, לא משפיע כלום. לפעמים משפיע לאותו רגע, יכול לחזק אותך איזה... אבל באמת, זה להיות מחובר לשיעורי תורה. להיות מחובר לבית כנסת, מחובר לתפילות, שיהיה לך משהו בקביעות. זה מה שקורח חלק על משה רבנו, וכל זה קרה לו בגלל השם שלו שהשפיע עליו, והגאווה שלו, והלשון הרע שהוא יצא למשה רבנו, והקנאה שלו, זה הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. שלושת הדברים שבן אדם רואה עיוור, הוא לא יכול לחיות, אני שולט פה, אני לא אתן לבן אדם הזה לשלוט, אני לא אתן לו להגיד משהו, אני לא אתן לאישה הזאת, אני שולט בבית, מה קרה? אדם לפעמים הוא חייב, כל המטיל אימה יתרה בביתו של אדם, אין מכניסים אותו מחיצתו של הקדוש ברוך הוא. למה יוסף מת לפני אחיו, אומרת הגמרא? למה? מפני שנהג בהם שררה. זה מה שכוח אומר, כי שתרר עלינו גם להשתרר. על מי אתה אומר? על משה רבנו? על משה רבנו? על זה אתה אומר? שתשתרר עלינו גם להשתרר? אדם צריך לבוא הביתה, להיות חבר של הילדים שלו. חבר של אשתו, אל תהיה בעל, תהיה חבר של אשתך. הכל ברוגע, הכל בנחת. אבל אתה בא הביתה, לפעמים מוצאים אותך מדעתך, ולפעמים אתה עוד שנייה מרים איזה קומקום על איזה מישהו. אתה פתאום מגלה מי אתה באמת. לכן אנחנו צריכים את המנהיגים שלנו. צריכים להאמין בתורה, צריכים להאמין בחכמים, צריכים להיות קשורים לתורה, ואז אנחנו נבין מי אנחנו באמת. ואז הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, ישפיע עלינו את כל השפע דרך הצדיקים שמשפיעים עלינו, בעזרת השם, אמן ואמן. חזק וברוך.